הדובר הבא שלנו זה גולן בן דור, ההרצאה היא סימולייטינג, shared autonomous uh, demand responsive transport, a case study of Jerusalem. תודה. I... אז uh, אני אדבר איתכם היום על uh, סימולציה של רכבים uh, אוטונומיים, שיתופיים, אוטומטיים במטרופולין ירושלים. את המחקר עשיתי עם עידו uh, קליין, uh, אלכסי, אוגלנקו, שהוא פה, איתן בלאואר ואיסה זנזורי מזנניר, לא יודע איך להגיד, בסדר? ערן uh, בנליה ויצחק uh, בנלסון. לכן לא הייתי צריך להגיד את השם שלו, אז uh, שם משפחה. אז הסימולציה שאני עושה היא בעזרת כלי שנקרא מאצים, ראיתם את הקינות היום של פרופסור קיין הגל, אז בעצם המחקר הזה, זה לקחנו את הכלי, שיפרנו, יסמנו על מטרופולין ירושלים, ואני אראה לכם תוצאות, שאם חלק מכם גרים בירושלים, אז אולי יהיה לכם גם חושים לגבי מה שאנחנו מקבלים. אז מאצים, אני אעבור על זה בקצרה. אפשר לעשות סימולציה בקנה מידה גדול, אפשר לעשות מידול של שכונה, עיר, מטרופולין ואפילו מדידה. המידול הוא מיקרוסקופי, אבל אין lane following, זאת אומרת שאפשר שה... לעקוב אחרי הרכב הבודד כשהוא נכנס ללינק ויוצא מלינק, אבל אי אפשר לראות מה קורה בתוך המקטעים. יש מידול התנהגותי של הסוכנים, ואם אפשר להעיף את הדבר הזה. אז אתם יכולים לראות דוגמה לסוכן אחד שיש שהוא... לו בית, עבודה, אוכל, הוא רוצה לנסוע עם הרכב לעבודה, אחרי זה... עם אוטובוס לאכול, ואחר כך הוא חוזר ברגל לעבודה. אז יש מיליוני סוכנים כאלה, שכולם מתנהגים בצורה דומה וקצת שונה, אז נהיה לנו עומסים, זה דינמיקה של תחבורה. ויש את ה... יש במודל מאפיינים אדפטיביים, זאת אומרת שהסוכן הוא גם חכם. הוא יכול לשנות את שעת היציאה, אם זה משתלם לו, לא? הוא יכול לשנות את מסלול הנסיעה, הוא יכול לשנות את אמצעי הנסיעה. וכמו שקאי אמר בבוקר, אם uh, שכחתם או לא, כל סוכן כזה יש לו תועלות, והוא מקבל ציון וניקוד על היום שלו, והמודל עובד בצורה איטרטיבית של יום אחרי יום אחרי יום, והסוכן בעצם מנסה למקסם את הציון האישי שלו ולהגיע למצב של user equilibrium שהוא כבר לא יכול לשפר את הניקוד היומי שלו. <אם> אני ארוץ, אז זה המודל uh, לירושלים, לפני שאני אריץ את הסרטון פה. אתם יכולים לראות, ירושלים זה האזור הזה, כולם רואים את העכבר? כן, ירושלים זה האזור הזה, המטרופולין, אבל יש לנו גם את מערכת הכבישים המהירה של כלל הארץ, כי יש לנו גם סוכנים קיצוניים בפנים. אז אתם יכולים לראות, המשולשים מייצגים רכבים פרטיים, במהירות אה, גבוהה לנמוכה, שמהירות נמוכה זה אדום. בשעה שש בבוקר, עוד שנייה, דרך אגב, הקו פה זה הרכבת הקלה קיימת, אלה אוטובוסים, רכבת קלה, רכבת כבדה, הכל, עם תפוסה בפנים. אז כחול כהה יותר, תפוסה יותר גדולה. המודל עצמו, יש לנו 30 אחוז מהאוכלוסייה למטרופולין ירושלים, יש לנו 400 אלף סוכנים פנימיים, 100 אלף סוכנים חיצוניים, תכפילו פי שלוש. הם מפולגים גם לפי אוכלוסיות, צור לי על הסטריאוטיפים, אבל לא מצאתי אייקונים אחרים. אז יש לנו חילונים, יש לנו ערבים ואולטרה אורתודוקסים, פלסטינים אין, אין לנו מידע בכלל, וחשוב להגיד שבקשר לאוכלוסייה, המידע הוא מצוות של תוכנית אב מה-Ectivity Based Model שלהם, שהוא מבוסס בעצמו על סקר רגלי נסיעה. יש לנו תחבורה ציבורית מ-GTFS, ספירות תנועה מ-2012 עד 2020, רשת של אמי, זאת אומרת שהיא לא כזאת מפורטת, אבל מספיק מפורטת, עם כ-9,000 לינקים. המודל עצמו, ה-Ectivity Based Model הוא אגרגטיבי, זאת אומרת שיש לנו מידע לגב לגבי ה... אנשים, הסוכנים, אבל הוא מתז לתז, מאזור תנועה לאזור תנועה, והיינו צריכים לעשות דיסגרגציה. אז מה שבעצם עשינו, אה, יש לנו שכבה של כל המבנים בארץ, ובעצם פילגנו לפי סוג הפעילות של הסוכן, את הסוכנים בבתים, ועשינו עוד פילוג, למשל, לפי שטח רצפה, ככה שלא יהיה איזה מקום מסוים שיש שם מסה קריטית של סוכנים, וכאן אתם יכולים לראות את התוצאה של הדיסגרגציה של המבנים, ויש אה, הרבה סוגי פעילויות, יש בית, עבודה, פנאי, אה, בית ספר לירושלים, מחוץ לירושלים, וגם הוספנו, אין את זה פה, הוספנו גם אה, אה, דברים דתיים, כי עידו קליין יציג לכם יותר מאוחר אה, מודל של אפידמיולוגיה, ואז היינו צריכים לבדוק בתי כנסת, הדבקות בקהילה וכאלה, וגם פילוג של בתי ספר, מבתי ספר יסודיים וכאלה, בדיוק בשביל העניין הזה. אני ארוץ, אם לא נתקע, אוקיי, וכאן אתם יכולים לראות... את התוצאה של המודל, אז אתם תראו כאן עוד שנייה וידאו רץ, כל צבע שידלק יראה לכם פעילות, אז כשתראו צבע ירוק, אז בן אדם מבצע פעילות של ליז'ר, סקול, וורק וכולי, וכאן אתם יכולים לראות את הגרף היומי, במהלך שזה יתקדם, רגע, אז אתם יכולים לראות, השעה שלוש בבוקר, רובם בבי... בבית, הבוקר מתחיל לעלות, כולם הולכים לעבודה, אתם רואים, יוצאים מהעבודה, הולכים לפעילויות שונות, וכך הלאה בהמשך היום, אז זה בעצם המודל והפעילויות עצמן. ועכשיו אני אדבר איתכם מעט על הקליברציה. אז אם ניקח את המודל ונשווה אותו לספירות תנועה, זה ציר ה-X, לעומת נפחי סימולציה, זה ציר ה-Y. נראה שללא קיול, ה הארבע ריבוע הוא 0.67, וצריך לזכור שכל תחנה כזאת, כל נקודה מייצרת לי תחנת ספירה של 24 שעות. בפילוח שעתי זה גם מתקרב לתוצאות האלה. אם קיול, קיול זאת אומרת ש... סוכן שנוסע במקום שיש בו יותר עומסים או פחות עומסים, הניקוד שלו משתנה בהתאם לכך, אני לא אדבר איך הקיול נעשה, הוא מבוסס על מאמר של פלוטרד וכולי, ואפשר להעלות את הקיול אם נוציא לינקים, כמו לינקים חיצוניים שנמצאים במעטפת, שאף אחד בעצם לא מגיע אליהם, כי המטרופולין הוא גם חתוך מבחינת הסוכנים. מבחינת פיצול הנסיעות, גם קיילנו את המודל. מקויאל, לפי תועלות של ברלין, וקיילנו, שיחקנו עם התועלות עד שהגענו לקיול נכון. את הערך המוניטרי של המודל קיילנו אה, ליורו, כי לא רצינו לשנות את היוטיליטי של המודל, אבל יורו שיקלי. זאת אומרת, אם אתם תראו פה יורו עוד מעט, אני אדבר איתכם על אגרות גודש, אז יורו אחד זה ארבעה שקלים. אה, אז אתם יכולים לראות שהפיצול נסיעות גם מתאים, ומבחינת ה... בדקנו התאמה לספירות אונבורד. אז יש לנו נתוני רב-קו, שזה הקו המלא, ויש לנו קו המקווקו, שזה מימצים. וזה בורדינגס לרכבת הקלה, שגם יש התאמה, לא קיילנו, לא נגענו ברכבת הקלה, זה מה שהמודל מפיק לנו. אי, אוקיי, עכשיו אני אדבר איתכם על ההשפעות של אגרות גודש ומחירי חנייה במרכז העיר ירושלים. אז לפני שאני אדבר איתכם על רכבים אוטונומיים, מה שבעצם עשינו, בדקנו מה ההשפעות של אגרות גודש ומחירי חנייה. ואתם יכולים לראות כאן מפה, זה המטרופולין, זה הסגול, הירוק זה העיר ירושלים, והאדומים זה האזור שבהם תמכרנו מחירי אגרות גודש. אגרת גודש, ואתה נכנס פעם אחת, נסעת לפעילות שהיא לא בית, זה חשוב, כי חבר'ה שגרים בבית לא משלמים כסף. אתה מקבל חמישה יורו, בדקנו עשרה יורו ועשרים יורו. עכשיו, לא לקחנו רק את המרכז, כי בניסויים ראשונים שעשינו, ראינו שאם אנחנו מצרפים כל מיני אזורים, כמו מלחה, הר צופים, הדסה וכולי, אנחנו מקבלים תוצאות הרבה יותר טובות מבחינת מה שקורה לסוכנים. אז החלטנו להוסיף אותם, אז זה נקרא City Center ו-attractions area, ובדקנו גם מחירי חנייה לאותם אזורים, תרחיש אחר של חמישה יורו לשעה, שזה כ-20 שקלים. אז מבחינת תוצאות, זה מפריע הדבר הזה, אז, מה אני עושה? אני לא יודע. אפשר לעשות לזה רגע, מינים? איפה זה? הייד פלואוטינג, אוקיי, מעולה. זה יחסוך לכולם. אז אתם יכולים לראות אה, למעלה, אה, אלה נסיעות של רכב פרטי למרכז העיר בלבד. במהלך היום, אה, אז אתם יכולים לראות מה קורה עם חמישה אירו, יש 67 אלף נסיעות, בואו נתחיל קודם עם זה, סליחה. אפס יורו, יש 69 אלף נסיעות, חמישה אירו בקושי משפיע על נסיעות ברכב פרטי למרכז העיר. עשרה יורו כבר מתחיל להשפיע יותר, עשרים יורו גם השפיע, אבל ההשפעה הכי גבוהה היא עשרה יורו, והיא די דומה להשפעה של חמישה יורו של מחיר חניה. ומחיר חניה, צריך לזכור שהזמן הנסיעה הממוצע בירושלים של הפעילויות הוא שתיים וחצי שעות, אז בגלל זה הנתונים הם די דומים. ובאופן כללי אנחנו גם חושבים שיהיה הרבה יותר קל להנהיג מדיניות חניה מאשר מדיניות אגרה שלא קיימת בכלל והתושבים יתרעמו. רגע. ועכשיו אני אראה לכם סאנקי דיאגרמס של פיצול הנסיעה, רק, זה פיצול נסיעה רק למרכז העיר, זה לא לכל המטרופולין, אז אתם יכולים לראות עם 0 יורו מה הפיצול נסיעה במרכז העיר, ועם 5 יורו אתם יכולים לראות שהרבה מהנוסעים בתחבורה ציבורית או חוברים לרכב הפרטי. והמעבר הכי גדול מתרחש בתרחיש של 10 יורו. Uh, מחיר אגרה לתחבורה ציבורית, וזאת בעצם הייתה המטרה שלנו, לעודד אנשים לעבור מהרכב הפרטי uh, לתחבורה ציבורית, ואחר כך גם אני אראה לכם את זה עם uh, רכב אוטונומי, למה זה חשוב. אז גם, מחירי חניה של חמישה יורו מתנהגים דומה לעשרה יורו. ומבחינת פקקים, אז uh, זה מרכז העיר, כאן יש לכם V over C, זה volume to capacity ratio של כל לינק, uh, זה בשעות הבוקר, uh, ויש אפס יורו, חמישה יורו, עשרים יורו, עשרה יורו, והלינקים, הפקוקים ביותר, ככל שמעלים את המחיר הם יורדים. אתם יכולים לראות כאן אזור מסוים שיש אדומים וכתומים, אותו אזור עם 20 יורו כבר כמעט ולא קיים, אזור בדרום העיר אותו דבר, ובעצם המחיר האופטימלי הוא בין 25 שקלים ל-30 שקלים פר כניסה, או מחיר חניה של 5 יורו פלוס מינוס. עכשיו אני אדבר איתכם על רכבים אוטונומיים. אז האלגוריתם של רכבים אוטונומיים, קאי דיבר עליו בבוקר ואני אחזור עליו בקצרה. Um, סוכן, בן אדם במודל, לוקח את הטלפון, יוצא החוצה מפעילות ומזמין רכב שיתופי. האלגוריתם בודק שהרכב השיתופי יכול להגיע מוקדם יותר מזמן המקסימום שהבן אדם מוכן לחכות, אם אתה מוכן לחכות עשר דקות, אז הוא לא יגיע לך אחרי. הוא בודק שיש לו מושב פנוי לאורך כל הנסיעה, והוא בודק שזמן הנסיעה שלך לא יארך יותר מדי. מה זאת אומרת? TR Direct זה הזמן שהיית עושה לו לא היית בנסיעה שיתופית, והאלפא זה התוספת, המקדם, זאת אומרת שאם נסיעה הייתה אורכת עשר דקות, אז אם אנחנו שמים אלפא אחד וחצי, אז הנסיעה המקסימלית בתחבורה שיתופית תהיה חמש עשרה דקות. יש עוד איזה מקדם חופשי, איבר של מקדם חופשי, שהוא גם זמן, כי תחשבו, אם זו עיר גדולה, אז צריך לשים עוד עשר דקות, עוד שתי דקות, אז זה תלוי, זה עוד איזה איבר שעוזר לא, לאופטימיזציה של האלגוריתם. והחלק הרביעי של השיתוף נסיעות, זה מדובר על הסוכן הראשון שנכנס. אם הרכב כבר נסע ויש סוכן בתוך הרכב, הוא צריך לבדוק שנוסע סוכן חדש נכנס לתוך הרכב, שהוא בעצמו לא מגביל את הסוכן שכבר היה. זאת אומרת שאם הסוכר הראשון יש לו מקסימום 15 דקות, הוא לא יכניס מישהו שיש לו מקסימום 15 דקות. וכך הלאה וכך הלאה, ואז הוא שם את המכונית שהכי קרובה עם הזמנים המינימליים לאותו סוכן, וזה כל פעם אונליין, און דימנד, כל הזמן משתנה. אם זה לא מתקיים, אתה מקבל סירוב. יש גם תרחיש ללא סירובים, אנחנו לא נוגעים בו. אנחנו עשינו extension לאלגוריתם הזה, אז אנחנו הוספנו, הוא כבר קיים בפנים, קאי דיבר על זה, איסוף בתחנות אוטובוס. אנחנו הוספנו איסוף בתוך אזורי שירות, אז היפותטית אפשר לעשות כמה אזורים, אזורי שירות עם מפעילים שונים, עם זמנים שונים של, של, של זמני מעקף וכולי. עשינו את האלגוריתם יותר מהר, אני לא אדבר על זה, ביחד עם עוד איזה מוביליטי סימולטר, אז הוא פי שניים יותר מהר. והפכנו את הסוכנים לחכמים יותר. תחשבו שהמערכת הזאת היא on demand, אז ברגע שבאיטרציה אחת, יום אחד קיבלת שירות, למחרת מי אמר שתקבל את אותו שירות? אז יכול להיות שאנשים יבחרו שוב ושוב באותו אמצעי, שבעצם הם ימשיכו לקבל סירוב ביום למחרת. אז מה שעשינו שאם סוכן קיבל סירוב במשך ככה וככה ימים, הוא יחזור לתוכנית הקודמת שהייתה לו לפני שהיה רכב שיתופי. וגם הוספנו, כרגע השירות הזה עובד בתיחום מסוים. זאת אומרת שיש צורה סטוכסטית, אתה זורק רכבים והם פשוט אוספים את כולם. אז פשוט בדקנו מה קורה במסדרונות, מה קורה אם יש שירות שהוא לוקח אנשים רק למרכז העיר והחוצה. ועד עכשיו אני אדבר על התרחישים, זה מה שהוספנו. אז התרחישים שלנו לרכבים השיתופיים, אז קודם כל המחיר של רכב שיתופי הוא כמו תחבורה ציבורית. רכבים שלא בשימוש חונים בקצה הדרך עד שקוראים להם שוב. עשרה מושבים בכל רכב, בדקנו גודל צי של 250 ואלף רכבים ובדקנו שני תרחישים, שהרכבים השיתופיים עובדים בכל האזור וגם מה קורה כשמסיעים רק למרכז העיר, איפה שניתן את האגרות ואת המחירים. אנחנו רוצים להעביר אנשים ולעודד אותם מהרכב הפרטי. אז כאן אתם יכולים לראות תרחיש של רכבים אוטונומיים, שיתופיים. אז כאן זה מחיר אגרה של עשרה יורו. בלי uh, שירות של uh, רכב שיתופי, זה מספרים שראינו מקודם, uh, זה חמישה יורו ועשרה יורו, ואתם יכולים לראות, עם 250 רכבים, עשרה יורו, שנוסעים רק למרכז, לא למקומות אחרים, לא מוריד בהרבה את מספר הנסיעות ברכב פרטי, אלה נסיעות ברכב פרטי בלבד. Uh, ואותו דבר גם קורה עם חמישה uh, יורו מחיר uh, חניה. Uh, נמשיך הלאה, כאן אפשר לראות uh, כל מיני מאפיינים, של שני השירותים האלה, זה eh, שירות של תחבורה שיתופית שנוסעת רק למרכז העיר החוצה, 250 רכבים, מחיר אפס או מחיר חמישה יורו לחניה, וזה פיצול הנסיעות בכל העיר. זאת אומרת שחמישה יורו מעלה את פיצול הנסיעות ברכב שיתופי, אבל גם הוא מוריד את משתמשי הרכב הפרטי. אתם יכולים לראות כאן בתרחיש הזה, כשזה אפס יורו, אז מי שעובר לרכב השיתופי הוא מתחבורה ציבורית. עם חמישה יורו עוברים יותר מרכב פרטי אה, לשם, והזמנים גם אה, מתקצרים. אה, אני אמשיך הלאה. עכשיו אני אדבר איתכם על משהו קצת, אני בטוח שזה קונטרוברסלי. אה, בשבועיים האחרונים הרצנו תרחיש של 2040, והוא לא כזה מלבב. אה, אז אה, מה שבעצם עשינו, אה, צוות של תוכנית אב אה, עשה, הפיק לנו אינפוט של... אה, Activity בייס מודל שלהם עם תחזית שלהם ל-2040. יש בפנים קווי מטרו חדשים שלא נמצאים, קווי רכבת קלה שלא נמצאים. אני חייב לציין שזה לא התכנון הסופי, נתנו לנו רק משהו אחד. אז מה שאתם רואים פה זה, זה לא התכנון הסופי, שלא אנשים יגידו למה תכננו לי על הבית רכבת, זה לא. ואתם יכולים לראות שמספר הרכבים הפרטיים הולך ועולה עם השנים, זה אנחנו יודעים, זה מספר הרכבים הכללי בישראל, והאוטובוסים גם, אבל לא מספיק. ופה למטה אתם יכולים לראות פיצול נסיעות של המודל ב-2020 ואת המודל ב-2040, הפיצול הוא כמעט זה, למרות שכמות הנסיעות היא, היא כפולה ועוד מעט אני אראה לכם את זה, וחשוב להדגיש שב-2040 שמנו את אותן תועלות של 2020, זאת אומרת שאם תועלות של 2020 עם אנשים, איך שהם נוסעים ואיך שהם מתנהגים במודל המקוייל, לא יהיה כזה טוב. ואתם יכולים לראות את זה כאן. אז ב-2020 יש לנו מספר נסיעות של 1.3 מיליון. תזכרו שהכל זה צריך להכפיל פי שלוש, כי זה מודל של אה, מדגם של 30 מהאוכלוסייה. אבל עדיין ב-2040 יש כפול נסיעות, כפול נסיעות בתחבורה ציבורית. זאת אומרת שהתחבורה הציבורית מלאה, אנשים גם משתמשים במטרו, בדקנו את זה במודל. אבל מה שקורה זה יותר מעניין זה כאן, תסתכלו על זמני הנסיעה ברכב פרטי, וזה רכב פרטי בתוך המטרופולין בלבד. אז... זמן ה המהירות, כאילו הזמן נסיעה ממוצע הוא 21 דקות כרגע במודל המקוייל, ב-2040 הוא כמעט כפול, ומהירות הנסיעה מתקסרת בחצי. בתחבורה ציבורית זמן הנסיעה הוא זהה, אבל המרחק גדל כי יש גם מטרו ויש רכבת קלה, אז יותר סוכנים משתמשים, והמהירות עלתה טיפה. וזה לא מבשר לא, לא לנו טובות לעתיד, אבל זה מודל, קחו את זה בעירבון מוגבל. אז מסקנות, אם ניקח את התנאים של 2020 ויש לנו מחירי אגרה שהם הגיוניים, הכניסה לעיר אפשר להוריד את הגודש. אם נוסיף רכבים שיתופיים, נוכל להוריד את הכניסה לעיר עם רכבים פרטיים בתנאים של 2020. ואם נשאיר את התועלות של הזמן ושל פיצול נסיעות כמו של 2020 במודל של 2040, אנחנו נקבל תוצאה שהיא די דומה, למרות שכמות הנסיעות הוכפלה. ויש וה... הרבה יותר נסיעות ב-2040, הרבה יותר פקקים, פי שניים זמן נסיעה, ולמרות שיש בפנים מטרו וקווי תחבורה ציבורית, וגם לא הראיתי לכם את זה פה, אבל בדקנו, השימוש בתחבורה ציבורית ובמטרו הוא בשיא שלו ב-2040 לעומת 2020 שהוא לא בשיא קבול היכולת שלו. רק רוצה להגיד תודה רבה למכון שמלצר, שבמשך שנתיים מימן אותי ועזר לי, ו... תודה למכון מחקר שעכשיו זכיתי מהם במלגה, וגם לצוות תוכנית אב, שאיזה יום אחד הרציתי לפני כמה שנים על משהו דומה, ואמרו אנחנו רוצים לעשות את המחקר הזה וגם עזרו למימון הזה. תודה לכולם.